שלום, שמי דוקטור עמית פרנקל, אני ראש המחלקה לרפואת חירום, ואני אסביר לכם מעט על התואר הראשון ברפואת חירום באוניברסיטת בן גוריון. לפני כן כמה מילים עליי, אישיות, כדי שתכירו מעט את הרקע שלי. אני נשוי עם 3 ילדים, בוגר לימודי רפואה כאן באוניברסיטת בן גוריון, מומחה ברפואה פנימית ובטיפול נמרץ, ועובד היום בבית החולים סורוקה. הרומן שלי עם רפואת חירום ופרמדיקים מתחיל עוד במהלך נעוריי, התנדפתי במד"א, בהמשך נקלטתי כעובד במד"א, ושם נחשפתי במשך שנים ארוכות למקצוע הנפלא הזה שנקרא פרמדיק. ולקראת שנת 2000 הייתי שותף להקמת המחלקה לרפואת חירום כאן באוניברסיטה, ובמהלך כל אותן שנים במקביל לתפקידי כרופא שימשתי גם כאיש סגל וכמרצה במחלקה, ולפני כ3 שנים מוניתי לראש המחלקה לרפואת חירום. במה בעצם עוסק התואר הראשון ברפואת חירום ומה השאלות המעניינות בתחום? אז תואר ראשון ברפואת חירום היא למעשה תוכנית ייחודית שמשלבת הסמכה למקצוע הפרמדיק לצד תואר ראשון. פרמדיק מקצוע מאוד מאוד מעשי, והתואר הראשון שנותן השכלה אקדמית רחבה ובסיס איתן של ידע כדי לאפשר לכם כפרמדיקים לעתיד לתפקד בצורה טובה יותר ולשאת את כל כובד האחריות שיוטל עליכם כפרמדיקים. התוכנית היא תוכנית שמשלבת כאמור רקע אקדמי נרחב, אבל עם הרבה מאוד התנסות מעשית כבר בשלבי הלימוד הראשונים, משמע כבר בשנה הראשונה. ההתנסות המעשית הן בבתי החולים והן במד"א, תוכנית מרתקת ומלאת אקשן. תוכנית הלימודים היא מאוד עשירה, חומר עיוני גם במדעי הטבע, גם במדעי החברה, מדעי היסוד הרפואיים, שילוב של לימודים מעשיים ביחידות השונות של בתי החולים, חדרי טראומה, טיפול נמרץ, חדרי ניתוח, גניקולוגיה, וכמובן גם על ניידות טיפול נמרץ של מגן דוד אדום. אנחנו עושים שימוש נרחב ומרתק בחדרי סימולציה, חדרים מיוחדים שנמצאים כאן אצלנו באוניברסיטה, ושם נמצאות בובות משוכללות שעוזרות לנו לדמות, לעשות סימולציה למצבי חירום רפואיים כדי לא לזרוק אתכם למים כשאתם לא מוכנים. השאלה הבאה היא כמובן, למה דווקא רפואת חירום? למה ללמוד רפואת חירום? המקצוע יאפשר לכם להשתלב במגוון ארגוני ההצלה ובמוסדות רפואיים ציבוריים רחבים בארץ ובעולם. תוכלו להשתלב הן כפרמדיקים מצילי חיים, אבל כמובן שהמקצוע והתואר יפתח לכם אופק רחב, תפקידי הדרכה מרובים, פלטפורמה קפיצה כמובן גם לתואר שני, כולל לימודי עוזר רופא שהופכים היום להיות יותר ויותר נפוצים במדינת ישראל, תחום עם ביקוש גבוה מאוד, סיפוק אישי ומקצועי. האם רפואת חירום הוא תחום שמתאים לכם? התשובה היא כן, אם אתם עונים על הקריטריונים הבאים. קודם כל, אם יש בכם את התשוקה והרצון לעזור לאנשים. אם אתם אוהבים לקבל החלטות במצבי חירום קיצוניים ולפעול במהירות רבה. אם אתם רואים את עצמכם מנהלים צוות שלם, וכמובן אם אתם רואים את עצמכם חיים בסביבת עבודה דינמית ומשתנה. אם חשוב לכם לשלב בין עבודה בתנאים קשים לבין יכולות ריאליות לצד יכולות טכניות, המקום שלכם אצלנו. אם אתם רוצים לעסוק בעבודה באמת מאתגרת ובאמת מספקת, או כמו שאנחנו אומרים, לעשות חיים באמת, אנחנו מזמינים אתכם אלינו. איך בנויה תוכנית הלימודים? אספר לכם בקצרה נגיעות קטנות מכל שנה. שנה א' כאמור מדעי יסוד, מעט ביולוגיה, ביוכימיה, אך לצד אלה גם קורסים מעשיים אל מול חולים, קורס תקשורת, קורס חופשי, מה שנקרא EMT, ומתחילים כבר בשנה ראשונה משמרות בשטח במד"א. שנה שנייה, קורסים ייעודיים שנוגעים במצבי חירום, מגוון עצום של סוגי מצבי חירום בכל דיסציפלינות הרפואה, תוך כדי ביצוע של תרגולים מעשיים בכיתות סימולציה, ובמקביל המשך השתלמויות במגן דוד אדום. ובשנה ג', השנה השלישית היא שנה קלינית לחלוטין שמחולקת לשני סמסטרים. בסמסטר הראשון, השתלמויות בבתי חולים לצד יום לימודים אחד בשבוע אצלנו במחלקה. באותו יום בשבוע תלמדו קורסים קליניים כמו למשל קורס אולטרסאונד, מכשיר שיעזור לכם לאבחן ולטפל בחולים בדרג השטח. ובסמסטר ב', השתלמויות במד"א בניידות לטיפול נמרץ. משך ההשתלמויות סדר גודל של 5 חודשים. איך תוכנית הלימודים שלנו מכינה אתכם, הסטודנטים, לעתיד?
ובכן, ההתנסות המעשית הרחבה אצלנו בכיתות הסימולציה וכמובן בשדה הקליני, בבתי החולים ובאמבולנסים, מכשירים אתכם, הסטודנטים לעתיד, באופן מיטבי לתפקוד עצמאי כפרמדיק בשטח, פרמדיק שמקבל החלטות ומטפל בעצמו. תוכנית הלימודים העשירה שלנו מועברת על ידי רופאים מנוסים, על ידי פרמדיקים מובילים, עתירי ניסיון, בעלי זיקה אמיתית הן לשטח והן למקצוע היפה הזה. במה עוסקים בוגרי המחלקה לרפואת חירום? איך אתם יכולים לראות את עצמכם בעתיד המאוד קרוב? את הבוגרים שלנו ניתן למצוא במגוון תחומים, פרמדיקים על ניידות טיפול נמרץ, פרמדיקים במוקדי רפואה דחופה, בתפקידי רפואה לצד תפקידי ניהול, וכמובן אנשים שממשיכים לתארים מתקדמים, תואר שני וגם דוקטורט, PhD במדעי הבריאות, מרפאות בתעשייה הפרטית, תועמלנות רפואית ועוד מגוון עצום של תפקידים בארץ ובעולם כולו. אנחנו גאים מאוד בבוגרים המעולים שלנו שהשתלבו בתפקידי מפתח בכירים בארגונים שונים, ואני אשמח לתת לכם מספר דוגמאות לבוגרים שלנו שהלכו וטיפסו עם השנים. ראשון, דוקטור אורן וכט, בוגר המחלקה, היום משמש כראש התואר הראשון אצלנו. אורן הוא פרמדיק, פעיל, מורה במחלקה, שותף לחיבור של מאמרים רבים בתחום רפואת החירום. גברת מורן קורם, גם היא כמובן בוגרת המחלקה, בעלת תואר שני. היום מורן מנהלת בחירה בארגון בטרם, ובמקביל משמשת כחברת סגל ומורה אצלנו במחלקה לרפואת חירום. ואחרון חביב, מר מנחם בלומנטל, בוגר המחלקה, לא מזמן מונה כפרמדיק סופרוויזר, ממונה על מרחב נגב של מגן דוד אדום, אנחנו גאים בהם. אז למה כדאי ללמוד את התחום הזה דווקא אצלנו באוניברסיטת בן גוריון? אני מזכיר ומספר שהאוניברסיטה הראשונה שהחלה בהכשרה לתואר ראשון ברפואת חירום היא אוניברסיטת בן גוריון. יש לנו ניסיון עשיר של מעל 20 שנה. אנחנו מעניקים כאמור בסיס רחב מאוד של ידע במדעי היסוד. כל סגל ההוראה שלנו הם רופאים ופרמדיקים מנוסים. יחס אישי לכל סטודנט, אווירה מיוחדת במחלקה, רק שתגיעו, תכירו, חיי קמפוס עשירים, אני משוכנע ששמעתם על חיי הקמפוס באוניברסיטת בן גוריון המפורסמת, אוניברסיטה צעירה, דינמית ומתפתחת. אני מקווה שנתתי תשובות לעיקר השאלות החשובות ושסייעתי לכם להכיר מעט את התואר הראשון ברפואת חירום. אם תרצו להתייעץ בנושאי רישום וקבלה, תוכלו תמיד לפנות למוקד הרישום שלנו לפי הפרטים שמופיעים מטה. לשאלות נוספות בכל נושא, אנחנו כאן בשבילכם. תודה ולהתראות.